באביב הקרוב, 2024. השקת ערוץ ה-VOD הראשון בישראל בנושא בריאות. הדסה TV. האם סרטן בהכרח הורג? למה אנחנו צריכים תוספתן? מתי תימצא תרופה לאלצהיימר? המוח עושה הרבה יותר ממה שאנחנו מודעים אליו. יש כמה דברים שאפשר לעשות על מנת להפחית את הסיכון לחלות בסרטן השד. מה הן מוטציות גנטיות ואיך הן מתפתחות למעשה? אצלנו במעבדה, בהדסה, אנחנו פיתחנו לאחרונה תרופה. הכמות מטופלים היא הרבה יותר גדולה ממה שאנחנו רגילים, ולמרות זאת, זה לתת הטיפול הכי טוב. כל מה שחשוב ומעניין לדעת נמצא כעת בטלוויזיה הרב-ערוצית. מאות פרקי וידאו ועשרות סדרות תוכן מקורי. אמת או מיתוס? מהי הדיאגנוזה? 40 צעדים. דוקטור טד. דוקטור, יש לי שאלה. מה חדש? חדר ניתוח. ועוד. הדסה TV. דוקטור גוגל עם רישיון. בקרוב.